שלום לכם, ערב טוב. אני שמחה שהצטרפתם אליי לשעה של אקטואליה קצת אחרת. מיד על העניינים הפוליטיים, על החיכוכים היום בין כחול לבן והליכוד. חבר הכנסת האלוף במילואים עוזי דיין יהיה כאן בהמשך. נדבר גם על מה שקורה באטלנטה, מהומות קשות שמשפיעות גם על הקהילה היהודית. אנחנו נהיה איתם. וגם פרופסור שמחה גולדין יהיה איתנו עקב החלטת שר הביטחון לאשר העברת כספים לעזה, דבר שכמובן הוא יבקר. יש לנו עוד כמה וכמה נושאים. מיד נהיה בכנסת, אבל קודם שלום לארז צדוק, הפרשן הכלכלי שלנו. אהלן. אז אנחנו כל הזמן מדברים על הקורונה שנדמה שהלכה ואולי היא עוד תשוב כמאמר השיר, ובינתיים בכנסת בעוד זמן קצר צפוי להיות מוגש חוק הקורונה, דבר ש... כן. כמו שאמרתי קודם, מביא להרבה מאוד חיכוכים, דווקא בתוך הליכוד, וגם נכון. הליכוד מול כחול לבן. חוק המענקים, החיכוכים האלה הם חיכוכים לא עניינים, לא רציניים. ישראל כץ רוצה להגיש את חוק מענק הקורונה, סוף סוף אחרי כל הביקורות שהיו לחוק הזה וכל הדברים האלה. מיקי זוהר בעצם רצה להגיש כל מיני הסתייגויות על החוק, לעכב את ההגשה שלו, בגלל חוק שהוא רוצה להגיש וישראל כץ לא מעוניין. יש פה איזשהו גן ילדים שלם. הרבה מאוד כיפופי ידיים כשמדובר בהרבה מאוד כסף, ובסופו נכון. של דבר... הציבור, אנחנו כמובן נזוק אם זה לא יעבור. נכון, אפשר... מה יש בתוך הסל הזה? מה אני, אני מחכה בקוצר רוח, מה אני אקבל אחרי שיצביעו? בתוך הסל הזה, אם את מנהלת עסק והוצאת עובדים לחל"ת והחזרת אותם לעבודה, מי שהחזיר עובדים לעבודה בין ה-19 לאפריל עד סוף מאי יקבל 3,500 שקלים, מי שהחזיר לעבודה עובדים בסוף יוני יקבל 7,500 שקלים, מי שהעסיק את העובדים כל התקופה וחרק שיניים ולא רצה להוציא אותם לחל"ת ואולי אפילו הפסיד כסף בגלל זה, לא יקבל כלום. זה אגב אחד אחת הביקורות הקשות. עידוד לפיטורים בגל הבא, זה מה שזה אומר. בדיוק, בגל הבא אף אחד לא יחרוק שיניים כדי להמשיך להעסיק את העובדים. פשוט יגידו להם לכו לחל"ת. אתה יודע מה, אני ראיתי מקומות עבודה שמאוד מיהרו להוציא אנשים לחל"ת, עוד לפני שהבנו בכלל מה קורה. אנשים שסביבי פתאום הוציאו אותם לחל"ת, כי היה ברור להם שמישהו כבר ישלם את זה. וזה באמת היה נראה לי לא בסדר. עכשיו אני רואה שזה דווקא באמת השתלם. כן, זה באמת השתלם. תראי, יש פה, עזבי את העובדה שהחוק עדיין לא עבר, ויש פה סחבת נוראית. את יודעת, יש פה מחלוקת בין משרד האוצר לבנק ישראל. בנק ישראל אמר, תתנו, קודם כל תנו את הכספים, אחר כך נסתדר, אחר כך נראה למי מגיע מי צריך להחזיר קצת, מי לא, אבל קודם כל תתנו, תנו למשק לעבוד, העסקים צריכים את הכסף עכשיו, הם צריכים אותו אתמול ושלשום, והחוק עכשיו... עוד לא עבר, וגם המענק יינתן בשלבים, בכמה פעימות, כדי לראות שבאמת לא מפטרים את העובדים וממשיכים להעסיק אותם. מסתכלים על העסקים קודם כל כרמאים. אתם קודם כל כן. מרמים, אז לכן אנחנו נעשה הכל כדי שלא תרמו, ולא נותנים לעסקים לעבוד ולחזור כן. לעצמם. בוא נשמע קצת תחושות ממה שקורה בכנסת. הלל ביטון רוזן שלנו, שלום. שלום שרה, צהריים טובים, סליחה, שלום שרה, צהריים טובים. שלום, שלום. צהלי נת מבלבל. אז אני מבינה שהיום כל הזמן חיכוכים, דיברנו הרגע כאן באולפן על החיכוכים בתוך הליכוד, גם בין כחול לבן ובין הליכוד יש חיכוכים, כשהיום גנץ ואשכנזי עושים סיור במשרד המשפטים, מאוד מעניין מה הם צריכים לעשות שם סיור, לראות את החדרים. כן, אז את יודעת, לראות את החדרים, אולי באמת להביע איזושהי תמיכה בשר המשפטים מהמפלגה שלהם, ניסנקורן, אבל כמובן שהם מנצלים את אותה במה בכדי להעביר איזשהו מסר אולי למפלגת הליכוד בנוגע לתמיכה במערכת המשפט ולרבות בבית המשפט העליון. חשוב גם להזכיר שבני גנץ, יושב ראש כחול לבן, גם הוא בחשבון הטוויטר, כמו גבי אשכנזי, פרסמו הודעות דומות
שבעצם אומרות, אנחנו נגן על מערכת המשפט במדינת ישראל, וכמובן לא ניתן שיפגעו בה. זה הם אמרו כמובן בהקשר של אותו איום כלפי שופטת העליון. הדבר הזה לא מתקבל כל כך בסבר פנים נעימות בקרב שורות מפלגת הליכוד, מה שמוביל אותם כרגע עדיין לטרפד את העלאת הצעת החוק הנורווגי. כמובן שבמפלגת הליכוד מכחישים שיש קשר ישיר בין הדברים, אבל המציאות מעידה. אבל ברור שהחוק הנורווגי חשוב לכחול לבן יותר משהו חשוב לליכוד, ולכן הליכוד בעצם נכון. מחזיקים את העניין הזה כאיזשהו מנוף אל מול כחול לבן. נכון, אז באמת בגלל שכחול לבן לשעבר הייתה חלק מאותה רשימה שהתמודדה לכנסת ביחד עם יש עתיד וטלם, יש איזה שהם מגעים מאחורי הקלעים שאנחנו יודעים לא מהיום, שאולי באמצעות החוק הנורווגי יהיה אפשר להעביר מרשימתם של יאיר לפיד ובוגי יעלון היום יש עתיד טלם חברי כנסת נוספים שהצטרפו לקואליציה. אז באמת החוק הזה הוא כרגע קצת יותר אקוטי להם. הדברים האלה בסופו של יום יוצרים כל מיני אי נעימויות בין הליכוד לבין מפלגת כחול לבן, מה שמוביל אותנו לדיווח שהתקבל ממש בזמן האחרון מגורם בכיר במפלגת הליכוד על נושא הריבונות. יש באמת איזשהו חשש שבסופו של יום בגץ יפסול את אותה הצעת ריבונות, החלת ריבונות שצפויה לקרות ממש בזמן הקרוב. אותו גורם בכיר שאנחנו משוחחים עמו במפלגת הליכוד אומר, קודם כל שנפתור את המחלוקות שיש על אותה ריבונות בין כחול לבן לבין מפלגת הליכוד, וגם עוד מחלוקות פנימיות בתוך הליכוד, אחר כך באמת אנחנו נוכל להתפנות, להתעסק בהאם בגץ יפסול כן או לא. שורה תחתונה, שרה, הדברים מאוד מאוד ברורים, ככל הנראה ריבונות בחודש יולי וכנראה גם אוגוסט לא תהיה, הדברים עוד רחוקים מלהיות מוגמרים. זה מה שאומר לך אותו בכיר בליכוד, שמי שחושב שיחילו את הריבונות בקיץ הקרוב בעצם טועה? חד וחלק, יש עוד הרבה מים בנהר שצפויים לזרום בסוגיית הריבונות. המחלוקות כרגע לא מאפשרים להביא את אותה תוכנית להצבעה, למרות שחשוב לציין שאותו גורם גם מציין שראש הממשלה בעצמו מאוד מאוד חפץ בכך ופועל מתחת לפני השטח וגם מעל לפני השטח בכדי להביא את התוכנית וכמה שיותר מהר. כן, אני רואה שגם בעצם הייתה הצעת אי אמון מימינה כנגד הכנסת בנושא טיפול בקורונה. בימינה עברו לאופוזיציה והולכים עם כל התותחים. נכון, אז באמת ימינה מגישה את הצעת האי אמון הראשונה שלה בממשלה, אותה ממשלה שרק לפני מספר חודשים היא הייתה חלק ממנה. זאת ועוד, גם יש איזשהו דיווח של העיתונאי בועז גולן, גם מהשעתיים האחרונות, שבעצם אומר שימינה תתמוך בהורדת אחוז החסימה, על פי דבריו עקב איזשהו חשש שמה בבחירות הבאות הם לא יעברו אותו. ובאמת הדברים, כמו שאת אומרת, לראות את ימינה לראשונה פועלת ביחד עם האופוזיציה כנגד אותה קואליציה שהייתה חלק גדול ומשמעותי ממנה בשנים האחרונות, זה בהחלט מעט מוזר. כן, טוב, אנחנו נשחרר אותך להתעדכן שם בכנסת, נחזור אליך בהמשך, תודה רבה עליהם. טוב, בוא נדבר רגע על הצעת אי האמון הזאת. בנט עולה לדוכן ומנופף בתוכנית שהוא הכין. אנחנו לא באמת מבינים לאן זה הולך, כלומר אפשר להכין הרבה מאוד תוכניות וחלופות, הוא מדבר על 100,000 נדבקים בחורף. כן. לא יודעים. תראה, אנחנו לא יודעים לאן זה הולך. כרגע, לפי כל הסימנים, כנראה שמתפתח גל נוסף. אם לא עכשיו, אז בחורף, אלא אם כן יהיה חיסון עד אז. גם חיסון לא נראה כרגע בפתח. אני חושב שהתוכנית של בנט היא התוכנית הנכונה. מה עיקריה? עיקריה בדיקות קורונה רגילות ובדיקות סרולוגיות לגילוי נוגדנים ומועד ההידבקות. עשרות אלפי בדיקות, כמה שיותר, הוא מדבר על 100,000 בדיקות, 70,000 בדיקות, זה לא משנה המספר, אבל צריך להגדיל את כמות הבדיקות, כי ברגע שיהיה גל נוסף, האלטרנטיבה של הממשלה היום, בלי 70,000 בדיקות, בלי 100,000 בדיקות ביום, האלטרנטיבה של הממשלה היום זה לסגור שוב את המשק, זה מכת מוות להרבה מאוד עסקים, לחלק גדול
לא גדול, אבל לחלק משמעותי מהמשק, אסור שזה יקרה. במידה והיא תהיה כמות כזאת של בדיקות, גם סרולוגיות, גם בדיקות קורונה רגילות, זה יאפשר לנו לבודד את אותם חולים משאר האנשים, ולתת למשק להמשיך לעבוד. החולים יישארו במקום שלהם עד שהם יבריאו, כן. שאר המשק ימשיך לעבוד. לא עושים שום דבר עם, עם הנושא הזה. שר הבריאות דיבר עכשיו על זה שאולי נגיע עוד מעט ל-40 אלף בדיקות. הכל קורה לאט מדי. למרות שאני מבינה גם בתוך משרד הבריאות, לפחות מרואיינים שראיינתי כאן בעבר, שלא כולם חושבים שזאת הדרך הנכונה לנבא או לשלוט בהתפשטות של הקורונה, לעשות המון המון בדיקות רוחב, כי זה לא באמת נותן תמונה, אלא יותר למפות מקומות, אירועים וכו'. בין אם היא נכונה או לא, זאת הדרך היחידה שיש כרגע. אין משהו יותר טוב. תביאו משהו יותר טוב. לא הוצאה חלופה כרגע. תביאו חלופה, נשקול אותה מול הדבר הזה. כל עוד אין חלופה, זאת התוכנית היחידה. ושוב, אנחנו נמצאים במצב טוב מבחינת הקורונה, כי סגרנו את הגבולות, כי סגרנו עסקים, כי עשינו בחגים סגר מוחלט, אז אנחנו נמצאים במקום טוב. כן. אי אפשר לעשות את זה עוד פעם. עכשיו אני אשאל אותך בתור איש כלכלה, יועץ כלכלי, משקיע וכו' וכו'. אתה יודע איך זה, כשפוגשים רופא, תמיד פתאום מתחילים להרגיש מחושים בכל מיני כן. מקומות, וזה, אז אני פוגשת איש כלכלה, אני אומרת לו, אוקיי, עכשיו תגיד לי, במה כן כדאי לשים לב או להשקיע בימים כאלה שיש משבר ואי ודאות וכו'. מה עכשיו שווה, כן. ולא אומרת לך אוקיי. על גוף מסוים, כן. אבל ככה צריך ללמוד, לאן השוק הזה יכול לצמוח, כן. לשוק מסוים. כן. תראי, קודם כל, זמן כזה זה זמן שצריכים לזכור בו, שהשקעה לטווח ארוך זה לא קלישאה, אלא זה משהו נורא נכון. ברגע שמשקיעים, אם מי שרוצה להשקיע לטווח קצר, חשוב להגיד, אם מישהו צריך כסף לדירה, מישהו צריך כסף לחתונה של הילד, דברים שהם בטווח הקצר, בטווח של שנה קדימה, אל תשקיעו. אל תשקיעו, תשאירו את הכסף בפיקדון בבנק, זה הכי נכון. אם תשקיעו, אתם עלולים למצוא את עצמכם עם הרבה פחות כסף ממה שחשבתם לאותה מטרה שאתם צריכים. אם אתם משקיעים לטווח ארוך, תקופות כאלה הן תקופות טובות, אלה תקופות שיש בהן הזדמנויות גדולות, וצריך לדעת לנצל אותן. באיזה תחומים למשל? תראי, זה מאוד תלוי. נגיד להשקיע בפיתוח בחברות שמחפשות חיסון לקורונה, תראי, יכול להיות טוב. אז את צריכה להשקיע בכל רוב חברות התרופות כן. בעולם, ולקוות שאחת מהן תהיה החברה שתמציא את התרופה. כן. אבל כי פה זה באמת הימור, אנחנו לא באמת יודעים מי החברה שתמציא את התרופה. אבל ענף התעופה, למי שחושב לטווח ארוך, יכול להיות רלוונטי מאוד. אנחנו יודעים שהנפט, הנפט כשהוא היה ב-20 דולר, או כשהוא הגיע החוזים למאי בזמנו, היו במינוס 35 או 37 דולר, הנפט הוא במצבים מסוימים, יכול להיות הזדמנות מצוינת. הוא לא הולך וקורס? ענף התעופה, מלונות היו תראי, מניית פטל בזמנו ירדה ב-85%. זאת כן. הייתה הזדמנות נהדרת למי שקנה ב-15% מהשווי שלה רק לפני שבוע קודם לכן, בגלל היסטריה. זאת אומרת, במקום, אני יכול לציין לך, למשל, את סקטור הטכנולוגיה. המקומות שנמצאים עכשיו, שכולנו יודעים במשבר, כל ענף התיירות, ענף הנפט וכו', כן. די הגיוני שהם התאוששו. אבל גם צריך למצוא אותם בנקודה הנכונה. אגב, ענף הטכנולוגיה באופן כללי ייהנה מהמשבר הזה, כי אנחנו עוברים יותר לעבודה מרחוק, וכל הדברים שכולם מדברים עליהם. אבל כשאנחנו מדברים על הזדמנויות השקעה, אנחנו מדברים בעיקר על תזמון. כי אם, לדוגמה, לקחנו את מניית פטל, שהייתה שרדה 85%, אז היום היא כבר נסחרת במחירים אחרים, ואולי לא כל כך הזדמנות. צריך להבחין ולדעת ולזהות את ההזדמנויות. צריך לעבוד בזה, בקיצור. צריך לעבוד בזה, צריך ללכת לאנשי מקצוע. בואי נגיד ככה, אל תנסו את זה בבית, כי מישהו לא איש מקצוע. אני שומע הרבה אנשים פונים אליי ושואלים אותי, תגיד לקנות את זה ולקנות את זה, ואני אומר להם, א', אני אומר לכם שאני לא, אני לא אומר מהסיבה הפשוטה, אני יכול להגיד לכם מה לקנות עכשיו, אני לא אהיה פה כדי להגיד לכם מתי למכור. אבל מעבר לזה, מי שלא מקצועי ומנסה לתפוס הזדמנויות וחושב שהדברים יתנהלו כמו שהוא מבין, זה לא יקרה ככה. ולכן שני כללים צריכים להיות פה למי שרוצה לנצל הזדמנות בתחום הזה. אחד, חשיבה לטווח ארוך. כן. והדבר השני, שימוש באנשי מקצוע לצורך ניצול הזדמנויות, כי באמת יש המון הזדמנויות בתקופות כאלה, צריך לדעת לנצל אותם. ואת יודעת מה, מי שכבר בפנים, הציבור למשל שברח במרץ ובירידות הגדולות,
הפסיד. במרץ הבורסה ירדה ב-15%, 16%, 17%. באפריל היא עלתה ב-14%, 15%, 16%, 17%. זאת אומרת, מי שיצא במרץ בירידות, הפסיד את העליות של אפריל. זאת אומרת, צריך להבין, אתם נמצאים במקומות האלה, תחשבו לטווח ארוך. אתם לא רוצים לטווח ארוך, אתם צריכים את הכסף בטווח הקצר? אל תהיו שם, זה הכל. ודבר שלישי, שלא אמרת, מורה, למרות שאני רשמתי, טיימינג זה הכל בחיים. אני לא התכוננתי לשיעור הזה, אבל טיימינג זה הכל... אבל אתה נהדר גם כשאתה לא מתכונן. טיימינג זה בהחלט הכל בחיים. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקה קצרה, מיד חוזרים. שבנו אליכם, ועכשיו אנחנו בענייני הריבונות. שמענו קודם את הלל ביטון רוזן, שאומר לנו שבכיר בליכוד אמר שזה לא הולך לקרות בקיץ הקרוב, ואנחנו כמובן נדון בזה בהמשך. היום, במקביל, נפגשו קבוצה של נציגי הארגון שנקרא הביטחוניסטים, אנשי צבא ששייכים פחות או יותר לימין, עם נתניהו, שביקשו לתת לו גב למהלך הזה. בואו נשמע דברים שהם אומרים בסוף הפגישה. תנועה שהקים אותה אמיר ידידי, ותוך 3 חודשים יש בה כבר 1,000 קצינים בכירים מכל שירותי הביטחון, ועוד 3,000 שמבקשים להיכנס פנימה לתוך התנועה. אנחנו לא מסווגים את זה בדרגות. הכוונה שלנו היא להשמיע קול אחר. ישנם גם קולות אחרים בחברה הישראלית שתומכים במהלכים שאדוני ראש הממשלה, אתה מוביל. אמרתי בהתחלה, אנחנו בראש ובראשונה רוצים להביע תמיכה, הערכה, לחזק אותך על מסירות הנפש שבה אתה מוביל את מדינת ישראל ב10 השנים האחרונות. יש כאן שינוי פרדיגמטי, מחויב המציאות. ההחלטה הזאת על מה יקרה בין הירדן לבין הים היא אחת ההחלטות החשובות, הדרמטיות ביותר של התנועה הציונית בדור הנוכחי. איני רואה לצערי מנהיג אחר, אני רואה כאלה שמנסים להפריע אל המהלך הזה, מנהיג אחר בתוכנו שמסוגל להוביל את המהלך הזה. אדוני ראש הממשלה, אני מבקש אותך לעשות את זה לא בשבילך, בשבילנו ובעיקר בשביל הדורות הבאים. ואני רוצה להגיד לך שאנשים מתקשרים עם דמעות בעיניים, מתרגשים מזה שהמפקדים מביאים את העמדות הקלאסיות הציוניות שמצפים ממפקדים להביא אותם. זו ההזדמנות שעומדת לפנינו, וזה מה שאנחנו עמלים עליה כרגע, ואני מודה לכם על התמיכה הגדולה. שמח לשמוע שיש 1,000 קצינים ועוד 1,000 שרוצים להצטרף. תבורכו. אז זו התמיכה של הקצינים הבכירים. דיבר האלוף יצחק גרשון, שהיה אלוף פיקוד מרכז ומפקד הצנחנים. אנחנו רואים באמת ניסיון של נתניהו לעטוף את עצמו באנשי ימין, אנשי ביטחון, שיתנו לו גיבוי למהלכים האלה. מצטרף אלינו עכשיו דוקטור איתן לסרי, מומחה לממשל ומינהל ציבורי, לשעבר יועץ, גם של נתניהו וגם של שרון. משרד ראש הממשלה, ועבדתי עם שרון, כן. שלום, שלום. שלום, ערב טוב. טוב, אז נתניהו עכשיו הולך להעביר תוכנית מאוד מאוד מורכבת, שהיא שנויה במחלוקת גם מימין, יש לו איגוף מימין ואיגוף משמאל. קודם כל, מה יותר קשה, מה יותר מסובך? הוא אומר, מצד אחד, אני לא אעשה את זה אם לא תהיה לי הסכמה מגנץ, מצד שני, הקולות הרמים ביותר נשמעים דווקא מידידיו מימין. קודם כל, אם שני הצדדים תוקפים אותך, סימן שאתה איכשהו באמצע, מנסה לפלס את הדרך. זה עוד לא אומר שאתה צודק. למצוא את הדרך הקרובה ביותר לעמדות. מצד ימין, באופן טבעי, יש פלג שאומר כולה או כלום. ומה שיש לנו כרגע עומד לנגד עינינו, זה הזדמנות היסטורית, הזדמנות פז. רגע, קודם, לא, אני רוצה ניתוח שלך, ניתוח שלך פוליטי. מה יותר קשה לנתניהו? המתקפות מימין או המתקפות משמאל? המתקפות מימין יעזרו לו מול האמריקאים כדי להבין שאני לא יכול להתפשר יותר. אוקיי. המתקפות משמאל השתדלו לנסות למצוא את הקואליציה, והאמריקאים פה שמו מוקש קטן שהם באו ואמרו, ההסכמה חייבת להיות מלאה בין גנץ לנתניהו, וכרגע המחלוקת היא בין גנץ אשכנזי לנתניהו בכמה נקודות, ולכן הם לא הגיעו להסכמה מלאה. יכול להיות שיעשו תוכנית א', תוכנית ב', בטווח קצר, במיידי, להכיר בגושים שיש ביניהם, יש לגביהם קונצנזוס והסכמה, ולהשאיר תוכנית ב' לשלב מתקדם יותר, על רוב שטחי C וכו'.
יש כיוון לסגור את זה. אוקיי, okay, עכשיו אני אשאל אותך לגבי השקיפות של המהלך הזה. אחרי הכל מדובר במהלך היסטורי למדינת ישראל, בין אם מסתכלים על זה מצד ימין של החלת ריבונות, בין אם מסתכלים על זה מצד שמאל של אנשים שמבקשים שתהיה כאן מדינה פלסטינית. אבל אנחנו יודעים מעט מאוד, אנחנו יודעים על הקונספט, אבל אנחנו יודעים מעט מאוד על הפרטים. איפה המפות? אני לא יודעת אם אתה היית בתקופה של שרון בהתנתקות, אבל גם אז... עזבתי לפני. עזבת לפני? אוקיי, לזכותך יאמר. אבל גם אז נעשה מהלך מאוד מאוד גדול, כמעט בהפתעה, כלומר, לא, לא, זה לא בא לדיון ציבורי בזמן. על שרון אפשר לומר שהסתובבנו תמיד עם המפות, היינו מחזיקים את המפות, רענן גיסין או אני, ולכל מקום שהיינו מגיעים, אריק היום לפתוח את המפות ולתת את ההרצאה שלו על רצועת הביטחון והנקודות החשובות ביותר להתיישבות. זאת אומרת, זה היה אקססוריז לכל אירוע. זה היה אקססוריז לכל אירוע. אוקיי. אני חושב שבמקרה הזה נתניהו לא חושף מפות, כי גם לא הגענו להסדר מסודר, מלא, נוכח הנושא של הקורונה כרגע, נוכח המתח שהיה, הממשלה שלקח זמן להקים, הוויכוח בין כחול לבן לבין הליכוד על ההסכמה של הסיפוח כן או לא. אני מזכיר לכולם שכשנתניהו היה בוושינגטון וגנץ הגיע לביקור, הוא ניסה לחבק את תוכנית הסיפוח שכאילו היה אחד מיזמיה. היה קשה לו. שגנץ עשה את זה. כן, היה קשה לו. היועצים שלו אמרו לו תחבק, כי זו תוכנית שאתה הקשבת, ואתה תשקול אותה בחיוב, ואתה זורם איתה. אף אחד לא הזכיר שם שנתניהו עבד עליה ונאבק עליה המון זמן מול הממשל. אז מן הראוי להזכיר את זה. אני חושב שלא מזכירים מפות כרגע, כי לא הגיעו להסכמה מלאה, ולא הגיעו להסכמה מלאה. כלומר, מטבע הדברים, אי אפשר עכשיו להציג מפות. טווח הזמן שהוא קצר, להערכתי, יצטרכו להציג את המפות, ויצטרכו להציג את הנקודות לפני הסכמה, בטח לפני קבלת החלטה, אבל זה יהיה בזמן קצר. כי כולנו פה על שעון של קורונה, מאבקים בארצות הברית שטראמפ מעורב בהם, והראש שלו נתון להם בעיקר, והממשל אמריקה לא מחפש משברים נוספים, בטח לא מדינות ערב מתונות שרוצות להתקרב לישראל, נמצאות בקשר עם ארצות הברית, ומאיימות שאולי המהלך הזה יפגע בקשרים. כן. ובטח לא בנובמבר, שנת בחירות. בחירות. כן? כן. טוב, אנחנו נחזור ונדון בענייני הריבונות, וגם הקורונה, גם אתה עסקת הרבה בענייני הקורונה. אבל עכשיו, אפרופו הדברים שגנץ ראה אז ולא רואה עכשיו, יש החלטה של שר הביטחון גנץ לאשר העברת כספים... 5 מיליון. לעזה, ואיתנו בעניין הזה, פרופסור שמחה גולדין, שלום לך. שלום, שלום לכם. אני מניחה שזו אכזבה. תראה, המילים איבדו את משמעותן, אכזבה. שר הביטחון הוא הרמטכ"ל של צוק איתן, הוא המפקד של הדר ושל אורון, הוא המפקד של הבן שלי. הבן שלי הוא לא אחזיר מהקרב, הוא גם היה המפקד שלי פעם. והחובה שלו זה להביא את החיילים משדה הקרב. והוא התחייב בפנינו, ויותר חמור מזה, הוא התחייב בפני הלוחמים של הדר, והחברים שהדר נלחם איתם, הוא התחייב בפניהם שברגע שיהיה לו תפקיד, תפקיד משמעותי, הוא אמר להם, אני אעשה להביא אותו, ואני לא אסכים לפרוטקשן. ככה הוא אמר בדיוק לפני שנה, פחות חודש, ביום הזיכרון לחללי צוק איתן, לפני שנה בהר הרצל. אותו בני גנץ, רמטכ"ל צוק איתן, היום הוא שר הביטחון. והפעולה הראשונה שהוא עושה, במקום ללחוץ על החמאס, הוא מעביר להם 50 מיליון דולר מקטר, שכולם יודעים, כולל הקטרים וכולל המצרים, שאם הוא היה מתנה את זה, אז הלוחמים היו פה. הלוחמים שלו, החיילים שלו. והלוחמים של הדר וחברים של הדר וכולנו, אנחנו נדרוש את זה ממנו. זה לא עניין של אכזבה, זה עניין של החובה שלו. כן. ושלא יתחמק מהחובה, ושלא יפחד מהחמאס, ולא ייכנס לאותה קונספציה שהיו קודמיו. יש לו הזדמנות להראות משהו אחר, הוא לא עושה את זה. בעבר בפגישות, הנושא הספציפי הזה של העברת כספים מקטר לחמאס עלה, הוא ממש התייחס באופן קונקרטי לדבר הזה? הוא אמר באופן פומבי, ביחד עם כל אנשי כחול לבן, לא יודע מי עוד היה שם, שזה דמי פרוטקשן. רמטכ"ל, אני... יש שם עוד רמטכ"ל, גבי אשכנזי. זה פרוטקשן. שמחה, נפגשת איתו מאז שהוא נכנס לתפקידו?
לא, קיבלתי ממנו שיחת טלפון שבה הוא אמר שוב שהוא מתחייב, ושדרשנו ממנו פגישה מיידית, ומאז לא ראינו אותו ולא שמענו ממנו. זה היה לפני 3 שבועות. מה אתה רוצה להגיד לו היום? בדיוק מה שאמרתי לו בפעם הקודמת, בדיוק מה שהלוחמים אומרים לו, ובדיוק מה שמדינת ישראל צריכה ממנו. שיצא מהקונספציה הקבועה, שיפעיל לחץ על החמאס ויביא את החיילים. ולא ייתן לחמאס מתנות. אנחנו שילמנו. הם צריכים עכשיו, חובה עליהם עכשיו, להביא את החיילים חזרה. גם בקורונה לא ניצלנו את ההזדמנות ולא לחצנו על החמאס כדי להביא את החיילים חזרה. ועכשיו מתחילים להחזיר 50 מיליון דולר שהקטרים מעבירים באישורה של ישראל לתוך עזה ישר אל החמאס? זה אותו בני גנץ, זה המפקד שלי, זה הרמטכ"ל. החשש מהאויב הוא הדבר הרע ביותר לשרי ביטחון. תראי מה קרה לשרי ביטחון האחרונים, כולם. כן, אני מניח שאת זוכרת את מה שקראנו כולנו בשבת על חטא המרגלים. המרגלים היו אלופים, הם היו ראשי השבטים. כשהם ראו את האויב, הם אמרו, נהי בעינינו כחגבים. שיפסיק להסתכל על עצמו כחגב, ויפסיק להסתכל על עצמו כשר הביטחון של מדינת ישראל, כמפקד של הדר גולדין, ויביא אותו חזרה, כפי שזה מתחייב מההסכם של הרמטכ"לים, החיילים שמתגייסים לצה"ל. אם הפתרון הוא לשלם לאויב, אז בשביל מה היו 70 הרוגים בצוק איתן? לא צריכים לשלם להם אז, לתת להם מה שהם רוצים, וזהו. מה הסיפור הזה? איבדנו כל אחיזה במציאות. והרמטכ"ל הזה לשעבר, ועוד רמטכ"ל אחד לשעבר, ששניהם היו מפקדים שלי, ושניהם יודעים בדיוק מה אני חושב על זה, ושניהם יודעים בדיוק מה החובה שלהם, הם לא עושים את זה. פרופסור שמחה גולדין, אני מאוד מודה לך על השיחה הזאת, ואני מקווה שזה גם מגיע לאוזניים הנכונות. תודה. אני בטוח, תודה לך. רק הערה על זה. 14 ביטחון. שרון אמר גם כגנרל, אמר את זה פעם, מה שרואים מכאן לא רואים משם. 14 ביטחון אחרונים נאלצו להעביר כספים לחמאס כחלק מאילוצים של המצב הנוכחי, כחלק מהמציאות. אז כל מי שהצהיר הצהרות ותקף את נתניהו, גם בנט עשה את זה, גם ליברמן עשה את זה, ועכשיו גם גנץ עושה את זה. ואני אגלה לכם סוד, גם אשכנזי יעשה את זה, וגם יאיר לפיד אם יהיה בתפקיד יעשה את זה. כי זו המציאות, איתה אנו חיים, ואנחנו משתדלים לראות איך אפשר ללכת במקביל. יכול להיות, כמו שאומר שמחה, שזאת לא המציאות שהיא מחויבת. אני מסכים עם שמחה שיכולנו לנצל את הזדמנות של הקורונה. יכול להיות שצריך לשבור קונספציה. היינו יכולים לנצל את הקורונה במתן סיוע וקבלת עזרה יותר. אוקיי, אני רוצה שנייה אחת לעבור לכנסת. חברת הכנסת מאי גולן נמצאת יחד עם הלל ביטון רוזן. שלום לכם. שלום, שלום, שרה. אז כן, אנחנו נמצאים כאן עם חברת הכנסת מאי גולן, שבהחלט הצעת חוק מעניינת היא הגישה לשולחן הכנסת. חברת הכנסת מאי גולן, בואי באמת ספרי לנו על אותה הצעת חוק שצפויה לתת גיבוי לחיילי צבא הגנה לישראל בעת פעילות מבצעית. כן, טוב, אז בשנים האחרונות אנחנו רואים שחיילי צה"ל, הנכס אולי היקר לנו ביותר, אם לא אחד היקרים ביותר, הבנים שלנו והבנות שלנו שאנחנו שולחים כדי להגן עלינו בגופם, עם חייהם, על אזרחי מדינת ישראל, מוצאים את עצמם לא פעם ולא פעמיים עם הידיים קשורות מאחורי הגב, וזה במקרה הטוב של הסיפור. אני חושבת שכשחייל או חיילת יוצאים למשימה מבצעית, בפעילות, כשהם יודעים, כשהם יוצאים כדי להגן על המולדת, ובפועל הם יודעים שבמקרה והם יצטרכו, אין להם את הגיבוי המלא של מדינת ישראל, זו בעיניי חרפה. ולכן כשצפיתי בתוכנית האולפן הפתוח עם בועז גולן בערוץ 20, שאני צופה בה בדרך כלל, ושמעתי את עורך דין פלטק מדבר, זה הרגיש לי, אתם יודעים, הכי טבעי שבעולם לקום מיד ולקחת את הצעת החוק הזאת, ליישם אותה בפועל להגיש אותה, ואני גם מתכוונת להביא גיבוי מלא מכלל סיעות הבית. אז שנייה, חברת הכנסת גואן, אני רק מחדד את דברייך. בעצם לא מדובר על חסינות רחבה, אלא רק בפעילות מבצעית. ואם אני מבין ממך, למעשה, אם החוק יעבור, מקרה אלאור אזריה לא יחזור.
אז קודם כל, כן, מדובר בחסינות לחיילים שיוצאים לפעילות מבצעית, כמובן לא כשהחייל באזרחי או בצורה כזו או אחרת. ונכון, אמנם אלאור עזריה הוא מקרה חריג, אתה יודע, בנוף של המקרים שאנחנו רואים, יש לא מעט מקרים, אבל כן, מקרה אלאור עזריה שבעיניי הוא מקרה שלא היה צריך לקרות, בטח לא להגיע לממדים שאליו הוא הגיע, זה לא יכול להיות שיחזור שנתחיל לצהל. בוא תעביר בבקשה. במיוחד שהם עומדים מול מחבלים, מרצחים, שהגיעו לרצוח יהודים, אזרחים ישראלים צריכים לדעת, כי אנחנו מגבים אותם, שעם ישראל מגבה אותם, ולא רק שם להם משהו על העיניים ככה ושולח אותם, ולא קושר להם את הידיים אחורה הגב, אלא מגבה אותם ותומך בהם, כי אין, אם אין את חיילי צהל בטוחים, אין קיום בסיסי למדינת ישראל. כן, שר, יש לך שאלה לחברת הכנסת גולן? ראשית, לגבי הצעת החוק הספציפית הזאת, מה זה, אשראי פתוח לעשות מה שרוצים בתוך מבצע? יכול מאוד להיות שגם בתוך פעילות מבצעית חייל עובר על הכללים, ואז מה מתכוון החוק לעשות? ואני אשאל כבר את השאלה הבאה, לגבי ההחלטה של שר הביטחון, החלטה שגם נעשתה לפניו, להעביר כסף קטרי לחמאס. מה אומרת אשת התקשורת לשעבר, מאי גולן וחברת הכנסת בהווה, על מה שעושים בממשלה הזאת? כן, אז שרה למעשה שואלת אחת, האם מדובר על למעשה אשראי פתוח לא תוכל בית פעילות מבצעית שגם שם עלולים לעבור על החוק? ושאלה שנייה, שר הביטחון וממשלת ישראל שוב פעם מעבירים כסף קטרי לחמאס, היא תשמח שתתייחסי לשתי הנקודות האלה. אז קודם כל, בנקודה הראשונה, כשאנחנו אומרים אשראי פתוח, אף אחד פה לא מתכוון לתת כמובן לחיילים לעשות את כל העולה על רוחם. אם יש מקרים כמובן שהם חריגים והם לא בגדר הנורמה, אז כמובן שאפשר לשפוט את זה בכל מקרה לגופו. אני מדברת על הכלל, והכלל הוא שחיילי צה"ל הם חיילים שצריכים לצאת כשהם בטוחים שעם ישראל מגבה אותם ושומר עליהם כמו שהם שומרים עלינו. אני לא רואה בזה שום דבר חריג, לפי דעתי זו שליחות בסיסית ומוסרית והכי ערכית שיש, שבה אנחנו צריכים להגן על החיילים שלנו. שאלה השנייה? לגבי השאלה השנייה, כסף קטרי עבר היום שוב פעם לחמאס, הפעם שר הביטחון הוא בני גנץ וראש הממשלה הוא עדיין בנימין נתניהו. נכון, תראה, כולם יודעים את דעתי בנושא, דעתי לא מוסתרת, בטח בקונטרה של המפה הפוליטית, אני הייתי חושבת שהכסף הזה לא צריך לעבור לחמאס, זו דעתי, אבל אנחנו רואים שיש פה ממשלת אחדות, ויש פשרות, ונכון שראש הממשלה הוא בנימין נתניהו, אבל גם יש ראש ממשלה חליפי, ויש פשרות לא קלות ולא פשוטות שאנחנו צריכים לקבל. אני מאוד מקווה שיגיע היום שכלל סיעות הבית של האחדות הזאת יבינו שהחובה שלנו, החובה שלנו היא קודם כל לשמור על אזרחי מדינת ישראל ועל מדינת ישראל בטוחה, ולא להיות הומנים ויפה נפש כלפי העולם. חברת הכנסת מאי גולן, תודה רבה ששוחחת איתנו, המון בהצלחה. אז כן, שרה, עמדתה ברורה בנוגע לכסף הקטרי, רק כמובן שחשוב להזכיר שגם לפני כהונתו של שר הביטחון בני גנץ עדיין עבר כסף קטרי. להגיד שזה בגלל שיש פשרות שעושים בגלל ממשלת האחדות זה מגוחך, סליחה שאני אומרת, אבל אנחנו לא כך יכולים לנהל שם שיח איתה, אז עשינו את זה כך. כן. מה רצית להזכיר? וגם כמובן נזכיר שגם לפני כהונתו של שר הביטחון נפתלי בנט וגם ראש הממשלה נתניהו וגם אביגדור ליברמן, כל כן. המבקרים מכלל הקשת הפוליטית, כולם היו במשרד הביטחון וכולם העבירו את אותם כספים. כן, תודה רבה לך, הלל ביטון רוזן, שם בכנסת. טוב, דיברנו קודם על עמדתה של ימינה, העבירו היום הצעת אי אמון בממשלה בגלל הטיפול בקורונה. אני לא ראיתי בעצמי את התוכנית שהגיש שם נפתלי בנט, אבל איתן, אני רוצה לנצל את העובדה שבשלושה חודשים האחרונים עסקת הרבה בתחומים שונים של הקורונה. התובנות שלך קדימה, מה אתה חושב שצריך לעשות לנוכח גל שני אם חלילה יגיע, ומה עכשיו אפשר לעשות? נתחיל בזה שכל העולם, אני דוקטור להפרטה, אז בהפרטה אתה מעביר מהציבורי לפרטי, כל העולם בנה על מפעל אחד שנקרא סין, וכשהמפעל הזה קרס, הוא עמד במקום, הוא ייצר בעצמו לעצמו, כל העולם מצא את עצמו באוויר. אנחנו חייבים דבר ראשון את מוצרי החירום שלנו לייצר בעצמנו בישראל, ולעודד ולמה שנקרא לסייע במימון של הייצור הזה באופן שוטף, כדי שיהיה לנו מחסני חירום למקרים כאלה. אחד.
כי המדינה שלנו, כמו כל מדינה אחרת, התמודדה על חיפוש של מכונות הנשמה ומסכות. כן, אז היינו צריכים במבצע הירואי של המוסד להביא מארץ ערבית אלומה. אז החוכמה היא לא להגיע למצב שמגיעים ל-100 מכונות ומנסים לגנוב אותם או להביא אותם בשעת לילה מאוחרת. דבר שני, רחל, רשות החירום הלאומית שלנו, במשבר הרפואי הזה, שאנחנו רגילים כל הזמן לניהול משברים ביטחוניים, במשבר הרפואי הזה לא היה לנו מנהל משבר רציני שמנהל אותו מצד כל הממשלה, אלא השליטה עברה למשרד הבריאות, בתיאום המל"ל ומשרד ראש הממשלה, והצוות ניהל את זה בצורה יפה, אבל היה צריך להקים מטה לאומי לנושא הזה, שיודע לטפל ברגעי משבר רפואי וביטחוני, בנוהל מסודר. הרשות החירום הלאומית, את אומר, לא תפקדה במה שמיועד לה לכתחילה, במשרד הביטחון, זה היה גוף קטן ולא רלוונטי. ממש לא. מה שעשו, הביאו, כשגילו ציוד שמגיע לפה בלי ולא רציני ומזויף בחלקו, אז עצרו את הרכש במשרד הבריאות ובקופות, והקימו מטה מצומצם במלל בתל השומר, והמטה הזה פעל עם ספקים חדשים וספקים מקורבים ואחרים, כדי לנסות להביא ציוד הכי מהר במיידי. והיה חסר לנו הרבה ציוד בהתחלה, לאט לאט עם הזמן כשראינו שהמספרים מתאזנים ולא מגיעים לתחזיות הקודרות, כן. אז הסתדרנו. אני יכול לומר באופן אישי, הייתה לי הזכות להיות חבר בצוות הכלכלי שעזר לשר הכלכלה במשרד האוצר ואחרים בתוכנית הכלכלית לעיצוב, ביציאה מהמשבר של הקורונה. אני טיפלתי בארגונים, לפחות 20 ארגונים, שהייתי איש הקשר שלהם, להכין נערות עמדה, להיפגש איתם, ממש כמו עובדת סוציאלית בתקופת הקורונה. עזרתי לצוות של ניהול בניית מערכת הנשמה ישראלית, מה שנקרא מערכת סיוע לנשימה, אמבובנט, שפתחנו אותה בקוד פתוח והפצנו אותה לעולם, כדי שיצרו אותה אצלם. אבל הכל היה, כמו שאתה אומר, אתה אומנם התגייסת, אבל הכל היה אד הוק. המסקנות שלי, שבאמת, אני יכולתי לשבת בבית, כמו הרבה אזרחים, ולומר, מצבי קשה, אני עצמאי, ואני רוצה כסף מהמדינה, ואני כועס וכואב. והדרך השנייה הייתה להתייצב ולבוא ולומר, אני יכול להסייע 1, 2, 3, וזה מה שעשיתי. כן. מסקנה, אסור לבנות על הדבר הזה, כי באסון גדול יותר וקשה יותר, מצבנו יהיה קשה יותר. אני חייב להעיר ככלכלן, שאני חושב שאם נתקלים במצב כזה, הפתרון לא צריך להיות שמדינת ישראל תייצר את מכונות הנשמה ואת כל הדברים האלה. חלילה וחס, המדינה לא יודעת לייצר, היא לא יודעת לנהל עסקים, היא לא יודעת לעשות את הדברים האלה. אם צריך לרכוש מראש, אם צריך לעשות את כל מה שצריך מראש, לעשות את זה מראש. אם יודעים, אם לא יודעים, יש משבר, המדינה לא הייתה יכולה לייצר בתקופת המשבר, בזמן קצר, מכונות הנשמה. אם היא מייצרת קודם, שתרכוש קודם. אז מה שאומר, פשוט להתכונן מראש. אני אומר, יש גם את חברת שראל, שהיא אחראית על הרכש, וגם שם היו מאוד בעיות. הפתרון לכאלה דברים, אולי זה באמת קצת הפרטה וכלכלה חופשית, ואז תאמין לי, יהיו פה מכונות הנשמה, ויהיה פה את כל מה שצריך. לא שהמדינה תייצר את זה חס וחלילה, בואו לא נחזור אחורה, אנחנו לא קונים מחול, אנחנו מייצרים הכל אצלנו. התכוונתי לייצר מכונות בשם הממשלה, לא הבנת. לא, אבל אתה אומר, הממשלה זו שצריכה לדאוג שאנחנו נהיה ערוכים. ברור. וכמה שיותר האמת כלכלה ישראלית, זה גם טוב. אני רוצה ברשותכם לעבור לאטלנטה, שם מהומות בעקבות ירי שוב על מפגין, והפעם המהומות גם משפיעות במידה זו אחרת על הקהילה היהודית, הרב מני גורייה, איך אומרים את השם של? גור אריה. גור אריה. אז מה כל כך קשה? גור אריה, מרכז חב"ד לישראלים, אטלנטה, שלום. שלום וערב טוב לכם. בוא תספר קודם כל מה בדיוק היה שם ומה רואים עכשיו ברחובות. מה שקרה זה שאדם אפרו-אמריקני ישן בעצם שיקור ברכב שלו ליד חנות ונדיז, שזה פאסט פוד, וקראו למשטרה, הם הגיעו לשם. ובמהלך מאבק שניסו לעצור אותו, והוא לקח מאחד השוטרים את מכונת טייזר, והוא ניסה לירות לעברם, וכשהוא ברח, השוטר השני ירה בו בגבו. כן, והדבר הזה הצית הרבה מאוד מהומות, כמובן שזה קשור גם לרצח של ג'ורג' פלויד, וכל הדבר הזה הוא בתוך קונטקסט מאוד מאוד דליק. קוראים לצערנו גם למקרה הזה רצח, היות שהוא ירו בו בגב שלו כשהוא בורח, והוא לא ממש היווה איום על המשטרה, כל הפחות לפי מה שמדווחים עכשיו בחדשות כאן,
אבל לשמחתנו, המהומות שראינו פה בשבועיים האחרונים, אחרי הרצח הראשון, לא נהיה כל כך גדול, ויש הפגנות פה ושם, כל מיני מקומות, שרפו את החנות ונדיס שם, אבל בסך הכל די שקט פה, לעומת השבועות האחרונים. עד כמה הדברים האלה מגיעים לקהילה היהודית? גם התבטאויות, לפעמים הדברים האלה מוציאים, או התבטאויות אנטישמיות? לצערנו אנחנו רואים כל מיני התבטאויות בכלי מדיה שונים, בעיקר בפייסבוק ומקומות כאלו, אבל קהילה יהודית היא קהילה חזקה פה, היא קהילה מבוססת, ישנם למעלה מ-130 אלף יהודים שגרים ברחבי אטלנטה. ובכלל, וואו, אנחנו מדברים על אטלנטה, מדובר על... כן, קהילה מאוד מאוד גדולה, היא אומנם מפוזרת בכל מיני אזורים כאן, אבל כשאנחנו מדברים על אטלנטה, כל האירועים האלה מתקיימים בעיר אטלנטה עצמה. רוב היהודים גרים במטרופולין של אטלנטה, שגרים שם למעלה מ-6 מיליון איש, ככה שזה מקום גדול, זה לא שכל מה שקורה חצי שעה מכאן, זה ממש משפיע עלינו. כמובן שאנחנו ממשיכים להיות בשמירה, כרגיל, עם שוטר בכניסה לבתי החב"ד ולכל האזורים היהודים פה, כל בתי ספר והגנים וכולי, אבל אנחנו ממשיכים בפעולות שלנו, בהדלקת האור כאן באטלנטה, ואנחנו בטוחים שהאור הזה ישפיע גם על השכנים שלנו. כן. עד כמה נושא העלייה לארץ, אתה מרגיש ככה הופך להיות רלוונטי, גם בעקבות הקורונה ואולי גם הסיפורים עכשיו? אני לא אגיד שהקורונה זה הנושא היותר חם בנוגע לעלייה, זה גם גרם להרבה אנשים לאבד את העבודה שלהם, ולכן אין להם מה לעשות כאן יותר. אני לא חושב שהאנטישמיות בכלל גואה, זאת אומרת, תמשיך לאורך זמן, אני לא חושב שזה משפיע על הקהילה היהודית או על הישראלים בחזרה לארץ. כרגע אין דיבורים כאלה מיוחדים בגלל התקופה האחרונה. אבל בגלל הקורונה, באמת רבים מאנשי הקהילה חושבים, אפילו עושים מעשה? בגלל הקורונה כן, בהחלט, בהחלט. יש דיבורים, ואני שומע על אנשים שרוצים לעזור, אנשים שמדברים, בהחלט. גם בגלל, לא רק בגלל העבודה, גם בגלל שראו שבארץ זה מקום יותר שדואגים לאנשים כשקורה מקרה בריאות וכולי, אז אנשים אומרים, עדיף להיות בארץ בריאים מאשר להיות פה עם קצת, אולי יותר, עם בית יותר גדול, אבל עם בעיות בריאות. כן, מעניין, הדרכים של הקדוש ברוך הוא. הרב מנדי גור אריה, חב"ד, אטלנטה, תודה רבה. בשמחה. יום טוב לכם ובהצלחה. תודה רבה גם לפרשן הכלכלי שלנו, ארז צדוק. תודה רבה לדוקטור איתן לסרי, מומחה לממשל ומנהל ציבורי. תודה שהיית כאן. שמחתי להיות. ואנחנו להפסקה קצרה ומיד חוזרים. מה דעתכם שמשחקי הכדורגל יהיו בימי חול? יוזמה חדשה מנסה להעביר את כל משחקי הכדורגל שנערכים בשבת לימי חול, ואני עם הכדורגלן, לא, סליחה, הרב עמי פייקובסקי, שלום. את לא טעית. לא טעית? גם כדורגלן. באמת? כן, בעל תשובה, אבל שיחקתי כדורגל. מתי שיחקת ואיפה? בתר תל אביב. כן. סליחה, אבל לא ידעתי שהיה או יש בתל אביב ביתר, אז כבר רשמתי לעצמי. לא, בסדר, זה טוב מאוד. ובתר תל אביב שיחקתי שם, התחלתי מהגוזלים, אחר כך ילדים, אחר כך נערים, אחר כך נוער ואחר כך בוגרים. וואו, כן. כבוד. באיזה תפקיד על המגרש? הייתי משחק קיצוני והייתי משחק מרכזי, הייתי נותן גולים. איזה יופי. כן. טוב, אז עכשיו אני מבינה מה הקשר שלך למיזם הזה. יפה. ומה בעצם, מה אתם מקווים לעשות? כי אתה יודע, שנים שכל שבת של כדורגל, עוד שבת של כדורגל, זה ידוע. אז תראי, קודם כל אני אגיד לך שאני הרבה הרבה מתעסק עם השחקנים עצמם, אם זה להניח תפילין, ואם זה לשיעורי תורה, ואם זה עם האוהדים גם, שיעורי תורה. הרב הראשי לכדורגלנים. כן, אנחנו עושים הרבה, ואת רואה את האווירה בפנים החדר הלבשה, לפני שעולים לשחק, אז שם כולם זה מאמינים, בני מאמינים. כן. אי אפשר להסביר את זה בכלל. כן. ואפילו תקחי את האוהדים, אם משחקים בטדי, אז משחקים 90 דקות, אחרי 45 דקות יורדים למטה, אז יש רבע שעה הפסקה, כולם מתפללים מייריב. אז כל מניין, זה אולי איזה 1,500-2,000 איש,
שם אומרים קדיש, אמן, יש מרבה, את חושבת שהקירות נופלים. וואו. וזה דברים שאנשים לא יודעים, באמת. בעצם, כמו שאתה אומר, גם השחקנים, גם האוהדים, אנשים על הרצף שבין מסורתיים לדתיים, רבים רבים שם, והעובדה שנקבע שמשחקי הכדורגל יערכו בשבת, פשוט פוגעת בחופש הדת שלהם. אז תראי, קודם כל... במידה מסוימת. אני אומר, באיזשהו מקום צריך להיות שוויון. מה זאת אומרת להיות שוויון? תראי, שחקן כדורגל שחותם על חוזה, הוא משחק בקבוצה, הוא חייב לשחק. הוא צריך לעשות מה שאומרים לו לעשות. אבל מה שאני אומר, צריכים לתת אפשרות לקבוצה לבחור אם היא רוצה לשחק בשבת, אם היא לא רוצה לשחק בשבת, לפחות לתת להם את האפשרות הזאת. כן, אבל מה תעשה, ליגה לשחקני יום חול וליגה לשחקני שבת? למה שיהיה בשבת? אפשר לעשות באמצע השבוע. אז אתה אומר, באופן כללי אין טעם לעשות את המשחקים בשבת. למה? הרי זה נקבע בגלל ששבת זה היום הפנוי, והנה כולם יכולים ללכת למגרשים. אני מכירה דתיים בירושלים שהיו הולכים, למרות שהם שומרי שבת, היו הולכים ומציצים על השחקנים מבלי ממש להיכנס. גם אני שיחקתי בשבת. וגם אתה שיחקת בשבת. אני ראיתי את האוהדים בשבת. אבל תראי, אני אגיד לך משהו. תראי, השבת, אני למדתי שהשבת יש לה ערך מיוחד. השבת היא לא רק לדעתי לדתיים. אנחנו אומרים, כמו שיותר מה שאנחנו, השבת, מה שאנחנו שמרנו על השבת, השבת שמרה עלינו. אבל מה שאני אומר זה, תראי, אנחנו כתבנו מכתב, אני כתבתי מכתב עכשיו לחילי טרופר. כן. שר התרבות הנכנס. כן, שר התרבות והספורט. וכתבתי לו שהיות ויש את התקופה של הקורונה, אין קהל באצטדיון היום. את יודעת שהיום את משחקת בלי קהל. אני תמיד שאני משחקת זה בלי קהל. אז, אני, אז אמרתי, אז בוא נעשה ניסיון. תראה, כמו שאנשים יושבים בבית, אז מה זה משנה להם? הם, יכולים, הם לא צריכים לראות זה בשבת, הם יכולים לראות זה גם באמצע השבוע. אז בוא נראה כמה כדורגלנים שהתגייסו לעניין, הנה. גם אני, שיר צדק, רוצה להשתתף במחאה נגד הכדורגל בשבת. אני חושב שיש המון אנשים שרוצים להיות חלק מהמשחק הזה. אם זה הקהל הגדול, הבעלי תפקידים והשחקנים, אנחנו, שרוצים לשמור את השבת הקדושה של עם ישראל. אני מקווה שיסתדר לכולם, כדורגל לכולם. גם אנחנו תומכים במהלך שלא לשחק בשבת. גם אני בעד שמירת השבת בכדורגל. יש ציבור כל כך גדול, ציבור דתי, שרוצה לבוא ולנות מהמשחקים. אז אני מקווה באמת שהצד הזה יגיע וכולם ייהנו מכדורגל. שלום לכולם, גם אני בעד שמירת השבת בכדורגל הישראלי. גם אני בעד שיבואו הרבה אנשים ששומרים שבת, שאוהבים כדורגל, שרוצים לראות כדורגל, ויוכלו לבוא בכיף, בשמחה. ויש גם המון המון שחקנים שרוצים גם לשמור שבת וגם להצליח בכדורגל. לפעמים זה מתנגש להם וזה מונע מהם, או שהם מקריבים המון המון. והגיע הזמן למצוא פתרון לכולם, כדי שכולם ייהנו מכדורגל וגם משמירת השבת. אך, כפרה עליהם. נו, אז מה התשובות, מה התגובות? אחד מהם, חן עזרא, כשדיבר, הוא בא אליי ואמר לי, כבוד הרב, תגיד, למה אני צריך לשלם כסף? אני לא רוצה לנסוע עם הקבוצה ביום שבת. נגיד משחקים אפילו מוצא שבת. אבל אי אפשר לבוא ישר למשחק. אז הם יוצאים, הם נוסעים, הם צריכים לנסוע. אז נוסעים עם האוטובוס למגרש וזה. למה אני צריך לקחת מלון ביום חמישי או שישי בבוקר ולחכות שם במלון עד הצד המשחק ולהיות עם המשפחה שלי ולבזבז את כל הכסף הזה? מקסים. הרב עמי פייקובסקי, אני מחכה לשמוע ממך איך זה יתקדם ומה אמר חילי טרופר. הוא בסדר. הוא בסדר. כן, הוא אמר, תן לי ללמוד את העניין הזה. אני חושב שעצם זה שהוא מוכן לשמוע זה דבר יפה. תודה רבה לך שהיית איתנו. בבקשה, תודה לך. אנחנו להפסקה ממש קצרה, אנחנו כבר חוזרים. בעוד משרד האוצר ושר האוצר נוזפים בארגוני המורים וכולם מכופפים ידיים אם יהיה לנו עוד 9 ימי לימוד או לא, יש מי שהמשיך ללמוד כל זמן הקורונה. שלום למני ברזילה, יושב ראש ומפתח שיטת מיכאל. ערב טוב, שרה, ערב טוב למאזינים. אז אתם בעצם הצלחתם גם בתוך תקופת הקורונה להמשיך ולעבוד ב5 יבשות, 17 מדינות, משהו מטורף. קודם בכותרת, מה זה מיכאל? מיכאל זה שיטת לימוד לפיתוח יכולות והעצמה שפותחה בישראל.
ואנחנו בעצם המסגרת החינוכית שמייצאת חינוך מישראל הגדולה ביותר בארץ. מביאים את דבר ציון אל כל העולם. ואנחנו מצליחים לעשות את זה כי אנחנו מצליחים בעצם להביא את הבשורה של הסטארט-אפ ניישן לכל העולם. זאת אומרת, איך לתת לאנשים כלים בעידן של אי-וודאות ובעידן שהכל זז ומשתנה סביבנו, בכל זאת לפתח את היכולות שהם צריכים וחייבים לפתח כדי להצליח בעידן הזה. אומרים שכל במאי שרוצה למכור סרט, הוא צריך לדעת ב-60 שניות להסביר למה זה כל כך עובד הסרט שלו. אז עכשיו אני אומרת לך בשלוש נקודות, מה הסוד של מיכאל? מה הדברים החשובים שאתם בעצם מלמדים? יצירתיות, היכולת להתמודד עם שינויים, היכולת להתמודד עם אי-וודאות. ולהיות יצירתי, להתמודד עם אי-וודאות, זה מאפיין באמת את כל העולם שלנו. אנחנו עברנו מעולם של בן אדם שעובד 50 שנה באותו מקום, לעולם כל הזמן משתנה. מה בעצם הכלים שאתם נותנים לאנשים כדי להתמודד? הכלים המרכזיים זה מיומנויות ניהול מידע, מיומנויות ניהול הפרעות. את צריכה להבין שהעולם שבו אנחנו נמצאים הוא תערובת של ישן וחדש. אני אתן לך דוגמה מדרום קוריאה. בדרום קוריאה, כשהייתי בסיור, ראיתי שם 20,000 תלמידים באצטדיון, עם מורה אחד, לוח וגיר, מצלמות טלוויזיה, מלמד מתמטיקה. המורה הכי טוב בדרום קוריאה מלמד 20,000 תלמידים מתמטיקה. זה שילוב של ישן עם חדש. זאת אומרת, זה שילוב של התפיסה המסורתית. אבל זה מביא אותם ליצירתיות, כי לי זה נשמע כמו 20,000 חיילים שיושבים ומקשיבים. נכון. יש דברים מסוימים, תחומים מסוימים, כמו המתמטיקה, כמו הדברים לפחות הרמה הבסיסית של המתמטיקה, שבהם היצירתיות היא פחות בולטת. יש מקומות שבהם היצירתיות היא מאוד מאוד קריטית. אבל זה רק דוגמה של איך חשיבה אחרת מחוץ לקופסה יכולה לייצר תוצרים אחרים לחלוטין בחינוך. אני אתן לך דוגמה מאוד פשוטה של דברים שאנחנו עושים גם בארץ, למשל. אנחנו יודעים לקחת נערים בסיכון, ובפרק זמן מאוד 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 קצר, לשנות בצורה דרמטית את המאוויים שלהם, את החלומות שלהם, את הרצון שלהם להצליח, ובעצם אנחנו הופכים אותם משולי החברה למיינסטרים של החברה. ואת זה אתם עושים כבר הרבה מאוד זמן, וכנראה גם אתם יצירתיים, ויודעים איך לחשוב מחוץ לקופסה, ואיך להצטיין. ובעיקר איך להמציא את עצמך מחדש כל פעם. אז אני מזמינה עצמי קורס אצלך. תודה רבה לך, מני ברזילי, יושב ראש ומפתח שיטת מיכאל. תודה רבה גם לכם שהייתם איתנו בשעה הזאת. נהיה כאן גם מחר בשעה 6, יהיה לכם ערב מצוין, להתראות.